שלום אנשים כאן קווייזי גיימס ואנחנו ממשיכים לשחק לא עוד סתם סורווייבל, וזה לא הסרטונים היחידים שאני אעשה. אני הולך גם לעשות על Call of Duty Black Ops 2 ועל עוד משחק שנקרא סנייפר עילית, כן, נראה לי ככה זה 3. שזה שתי משחקים מאוד טובים. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, מה נעשה? ומוד אחד חדש שזה המפונת קטנטונית הזאת. תראו את זה. תראו את זה. זה כל המקום שהייתי בו. וואו, זה קטן. תרדי מפה. איפה את? הנה את. שם זה הצפון נראה לי, יש שם חץ ירוק. בוא נלך בכיוון הנגדי. דרום. ואני גם יכול לכתוב איפה אני רוצה, כאילו איפה הבית שלי, נגיד ככה. ואז לא באמת. נו, זה, יופי. אוקיי, לאן נלך? אנה אפנה. יש לי פה מלא עצים. אני אוהב עצים. טרללי כבשה לא אוהב אותך. מתחיל להיות לילה. טוב, פעם זה די משעמם. בא לי למצוא דברים, כל מיני. אוקיי, אם אני מוצא מערה אני נכנס אליה למצוא ברזל. וואי. אוקיי, אני אעצור את הסרטון עד שיהיה משהו מעניין, חכו. חזרתי ונראה שאנחנו תקועים על אי קטן, מאפן וגרוע שאין בו כלום. אבל בוא נמשיך בשביל הכיף. זה חזיר? בוא נבדוק. חזיר. אני אוהב חזירים. חזירים זה דבר טוב. חזירים מביאים אוכל. ואוכל זה דבר טעים. חזירים. לא. חזירים, למה הפלתם אותי? אי קטן, גרוע ומאפן. למרות שזה מסקרן אותי להמשיך. זהו, חזיר. ובוא נבדוק עד כמה הוא מטומטם. אתה רואה שיש לי חרב ביד? למה אתה לא בורח? חזיר זה חיה מטומטמת. הוא חכם, הוא מנסה לברוח. בוא נראה עד כמה אינטליגנטי הוא אינטליגנטי. הוא מסתכל עליי בנחמדות. בוא נהרוג אותו. אני רעב. עוד חזירים? איזה אי עשיר בחזירים. כמה חזירים יש פה? איזה אי עשיר בחזירים. אי קטן משעמם, כמו שאמרתי קודם. אולי יהיה פה איזה מערה. וואי, כמה חזירים, רציני. לא, אני רציני איתכם. יש פה טונות של חזירים. היי, מערה. או שזאת לא מערה. חברי לערוץ מנסה לדבר איתי בסקייפנו, אבל אני לא יענה לו כעת כי אני באמצע הסרטון. אוף. וואי. חזירים. בגללכם אני לקחתי זרעים. אני לא מאמין.
לא, אני רציני איתכם, כמה חזירים יכולים להיות באי כזה קטן? לא קטן כל כך, אבל אי כזה מאפן. נראה לי אני עוד פעם אעצור את הסרטון כדי למצוא משהו יותר טוב בינתיים. ביי. אוקיי, חזרתי, ובזמן שלא הייתם מצאתי 3 עצמות, והדבר הכיפי ביותר בזה שמצאתי זאב. הזאב הקטן הזה הוא כל כך חמוד, ובגלל זה אני אקח אותו. אני אתפוס אותך, אל תדאג. בול בזמן. בוא זאבי, בוא, כלב טוב, בוא איתי. זאבי, איפה אתה? זאבי, הנה אתה. איזה כיף, יש לנו זאב. הסדרה השתפרה. רגע, יש שם לבה. כן, רואה במפה כזה סימן כזה כתומצ'יק, קטנצ'יק. נו, מעצבן, לא שורד זה. זה לבה. זוהי ההזדמנות שלי. לא, לא, שיט, לא, לא, אבל לא משנה. אוקיי, בעצם זוהי ההזדמנות שלי לזרוק מה שאני לא צריך. לא, אני צריך פה בערך את הכל. זאבי, הנה אתה זאבי. איפה זאבי שלי? זאבי. יופי. הנה אתה. אולי אני אעשה לי גור. כך. שכחתי, צריך שהוא יהיה גם שלי. איזה מבאס, והזבזתי עליו בשר. טוב, לפחות הוא אכל זאב חמוד. איך נקרא לו? נקרא לו לקי, נקרא לו לקי. לקי הזאב. בוא נבדוק כמה זמן צילמנו. 7 דקות. בלה, עד שנפלתי לתהום. זה לא כל כך תהום, אבל מה אני אגיד לכם? מצאתי דיימונד. מצאתי דיימונד. נתקע לי בראש השיר הזה. תן לי לישון. מה אתה אומר על זה? הם לא נותנים לי לישון. לקי, מה אתה אומר על זה? הם לא נותנים לי לישון, תראה. אני לוחץ, אבל... הם נותנים לי לישון, תודה לקי, עזרת לי מאוד, לקי. לקי, כל הכבוד לך, אתה בן אדם טוב. בוא לקי. רגע, כמה אבנים יש לי? אני צריך לייצר עוד סטון סורד. בול, יש לי מקל גם. איזה כיף. מצאתי סטון סורד. מה אתם אומרים, לחצוב את העץ הענקי הזה? כן, אני אומר שכן. כן, זה מעצבן. תחשבו על החיים, מהי משמעות החיים? לקי, מה אתה אומר שהיא משמעות החיים? אני אומר שמשמעות החיים זה עצמות, סטייקים וסטייק ועוד קצת עצמות. כל הכבוד לקי, אתה חכם מאוד. עוד קצת, הנה, עוד קצת, תראו. אם זה עושה לי לגים עכשיו אז אני מת. מצאתי עצים. תראי, חבל שחצפתי את זה, את האמת. יש לי פה יותר מדי עצים. טאם. מדבר, אולי נמצא שם משהו. לא יודע מה, אבל אולי. רגע, אני רואה במפה שיש שם כמה דברים שחורים. בוא נבדוק מה זה. גם אתם שמעתם זומבי? אני לא הולך לשם. לא שאני פחדן או משהו, אבל יש שם כפר. רגע, נגמר לי המקושץ. נגמר לי המקושץ. כפרי.
יקרן מסריח. נותן, בואי נגבר. יש? יש לי ברקת. מה אתה מביא? איך סובל אותך. אוקיי, בואו נבדוק מה יש במקום הזה שלהם. לא, עוד שנייה נגעתי בזה. שלום זאב. מה אתה מסתכל על הכלב שלי? תמיד יש את המקום הזה עם הלבה. בואו נראה אם יש להם או שהם עניים ומסריחים. כלב, מה אתה עושה שם? עניים. כל כך עניים, ואני לא הולך לגור במקום הגרוע הזה. בוא ניקח להם קצת גזר או משהו, לא יודע אם יש להם בכלל. בדרך כלל יש. יפה, גזר ותפוח אדמה, כל הכבוד לכם. רגע, בוא ניקח כבר את הכל. מצאתי גזר וטפה. אל תדאג, תפוח אדמה, אני אציל אותך מתביעה. יש, הצלתי אותך. איזה מלך אני אהיה. זהו, נהר הנילוס. באמת אני לא יודע איפה נהר הנילוס, אבל בוא ננחש שזה כן. מצאתי את נהר הנילוס, יש פה קקטוסים. פתאום בא גמל. בוא נשמע. בוא נקווה שאף אחד לא ייפול לפה. שיט. זה נשמע כאילו אני מדלג. נכון, זה נשמע כאילו אני מדלג. מצאתי יער. בוא נבדוק כמה צילמנו. 12 דקות. עוד איזה 3 דקות ככה אני. לקי, איפה אתה? קח לקי. רוצה גם כך. לקי, בוא נראה כמה אתה טוב בלהרוג. נמצא איזה חזיר ותרביץ לו. לא זאבים, הם יתקפו לי תחת. חבל לי שאין לי ועדת שמות, הייתי עושה גור. זאב, רגע, הוא לבד. משהו עם להקה. אוקיי, לקי. הרגנו את בן משפחתך. רגע, לקי, איפה אתה? הנה אתה, לקי. בוא נבדוק כמה אתה טוב בלהרוג. לקי. אוקיי, בוא נראה כמה אתה טוב בלהרוג כבשה. תהרוג אותה. כל הכבוד לקי. גוד דוג. תהרוג גם אותה. צא עליו לקי. לקי, איפה אתה? לא באמת לקי. צא עליו לקי. מה אתה מסתובב לי במעגלים לקי? צא עליו, כלב מטומטם, צא עליו. איזה כלב סתום. טוב, שנייה, חכו. חזרתי, חברי הנחמד והטוב התקשר אליי. אז הייתי נאלצתי לעצור. רגע, איפה עוד לא היינו? בוא נבדוק. וואו, עשינו את כל זה. בוא נחזור אחורה, כי יש שם רק מים. רגע. וואי, משעמם. וואי, אני צריך למצוא משהו טוב פה.
נראה לי אני אמשיך מתישהו, ואז כאילו, עד שאני אמצא משהו טוב, אז אני אתחיל את הסרטון ככה. הוא קוסם, אני אומר לכם. טוב, אני סיימתי את הסרטון. אחים, אני סיימתי את הסרטון. כן, ויש לי... שנייה, חכו. תסתכלו. יש לי חרב בתחת. תסתכלו, חרב בתחת. עכשיו היא נעלמה. עכשיו יש לי מקוש בתחת. עכשיו יש לי מיטה ביד ושתי דברים בתחת. שנייה, תראו. טוב. להתראות.